חג שמח, חג שמח לג'קי. אין, עכשיו זה חג מיוחד, זה חג חנוכה הולך להיות הכי טוב בעולם, חג מואר. ניצלתי את הקשרים של גיא עם ג'קי, הוא אמר, ג'קי, תעשי מייעל בן אדם, תלמדי אותי לכן ספינץ'. ראיתי אותו מקודם והוא אמר לי ששום דבר לא יעזור איתך. ישר לכלך. הוא אמר, תראי, זה חסר סיכוי, תנסי. נכון. אל תתבאסי, אני מנסה שנים, זה לא עובד. את בוחרת לא לדעת? אני אגיד לך, באמת, פשוט זה הכל זה מטעות לטעות, זה מנפילה לנפילה. תראי, זה משחק. אני מרגישה כישלון, אז כאילו במקום שאתה מרגיש קשה, אז אתה מעדיף להימנע. אני חייבת לבוא, אני יום אחד יבוא באמת מסודר, אני אומרת לך כמה דברים הכי קלים בעולם שגם הכי סתומה יכולה לעשות, ואת עשי להם סיר בצהריים, תקשיבי, זה יעלה לך פה את המוניטינים. האמת שברור לי שזה הכי כיף בעולם. ממש. אוכל של אימא, וזה ברור לי. תראי גם איזה קל לבשל פה. מה קל לבשל? טיק טק. לא התחלנו, עוד שנייה רגע, עוד שנייה הכל קורס. אני עושה פה סיר בעשר דקות. נמצאת כאן ג'קי והיא תלמד אותנו שלב אחר שלב, איך לעשות ספין טעים. שזה לא כזה, אין הרבה שלבים, זה להכין בצק, כתוב לי פוח ואז זה תגן. אי אפשר, אין בזה, אל תשאלו אותנו אם אפשר לאפות ואם אפשר לשנות ואם אפשר לא לצבול את זה בסוכר, כי אי אפשר. תדעו מראש שזה משמין ויאללה, וחנוכה, מה יאללה, לעשות? יאללה, כיף. שווה כן. את הקלוריות. לא צריך מערוך, בואי. מצרכים, ג'קי, לא צריך המצרכים, מערוך, כאילו, דברים לא קשורים. זה כזה לא פשוט. הכי פשוט בעולם, כן. הבצקים שלנו, המרוקאים, טיקטה, גם מופלט, הכל זה קמח, מים, שמרים, קצת סוכר, קצת מלח, זה הכל. לא אהבתי את הקמח שמרים. כמה? תני לי כמות. אז ברור שאנחנו נגיד, ברור. אז יש לנו פה קילו קמח. אנחנו צריכים 50 גרם שמרים. נגיד צריך לזה שתי כפות. שמרים יבשים. יש כל מיני אגדות שלא שמים שמרים עם המלח ולא שמים זה וזה, אני לא יודעת. יש כאלה שאומרים שזה נכון, יש כאלה שזה לא. אז יש לנו פה סוכר על קילו, שמים 3 כפות. הספינג' הוא צריך להיות שהטעם שלו לא מתוק ולא מלוח. כאילו כזה מאוזן. אז אנחנו מערבבים את הכל טוב טוב טוב, ואז אנחנו נתחיל מים. מים יש לנו פה 800 מיליליטר, אבל גם אני ארגיש את זה, את יודעת. לא, אני לא יודעת, זה העניין. זה צריך להיות בצק ממש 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 דליל. אז יופי, את מערבבת. קצת מתחילים את הערבוב, ואז אנחנו שמים, יש פה קורט מלח. למה רק אחרי תחילת הערבוב את המלח? שכאילו, את יודעת, שכאילו השמרים, שזה לא ייגע ממש בשמרים, כי אומרים שזה פוגע בתפיחה. אבל אני לא מאמין. זה מאוד חשוב הכמויות, ג'קי? זה כאילו נכון, באפייה אומרים שזה יקרה. זה חשוב, לא בבצקים האלו, שזה, את יודעת, זה מרוקאים, זה לא באמת עכשיו היה להם משקלים, והם ידעו מה הם עושים. ושמו לפי העין, אם זה דליל מדי, תוסיפי קמח. אם זה קשה מדי, תוסיפי מים, זה מה שהם יכולים, אפשר לתקן. יופי, עכשיו, גם כשאנחנו לשים, נגיד עכשיו זה היה יכול לראות לך שזה סבבה. אתם ממשיכים ללוש, צריכים שבאמת יהיה בפנים, אנחנו רוצים שבספינג' יהיה בועות בפנים. שתהיה סיסה. אז בדיוק, אז צריך לתת לזה ללוש. אמא שלי הייתה אומרת 50 פעם לעשות ככה אחרי שזה נראה לך. וואו. 50 פעם אחרי שזה כבר נראה כן, טוב. כן, אחרי שזה נראה, אז עוד איזה 50 פעם כזה, אבל אני לא מקשיב. אבל בגלל זה מיקסר, מיקסר עושה את זה בשניות. אז אתם רואים, דליל, נדבק, כזה. אתה שעוד צריכה להתחיל להזריק פה. אתה הזריק שאנחנו נתגן את זה, עוד שעה שזה יסיים לטפוח. זה הכול, זה הבצק, הוא מוכן. את רוצה לשטוף ידיים? כן, את רוצה, את יכולה להרגיש. תתלכלכי קצת, לא יקרה לך כלום. לא אמרה, את יכולה להמשיך לערבב, אמרה, את יכולה להרגיש. את יכולה גם לערבב. ממש אמון. אני עשיתי 40, תוסיפי עוד 10. את זה אנחנו מכסים להדפחה של שעה. הרתחנו שמן. הרתחנו פה שמן, בדקנו פה אחד, אנחנו לא רוצים לזה, אנחנו בודקים והוא סבבה. ועכשיו אנחנו נראה לכם. ועכשיו הם יודעים שיש לנו בצק שהוא נורא דליל, אז מה אנחנו עושים? אפשר לטבול במים את הידיים. אני אוהבת לטבול בשמן, למה? כי אז זה לא קופץ, ברור. אבל אני אראה. זה טוב, איך... את הכל, את הכל, את מה? כן, ברור, ברור. יפה, ואז יש כזו שיטה. תופסים ככה, קוטמים. עם היד השנייה. אהבתי את הקוטמים. עושים חור, ומתחילים כזה גלגול כזה ככה, לכל הזה, ופשוט מניחים בשם. אבל לא שמעתי את ה... לא צריך. לא צריך? אגיד לך למה, צריך להיות שמן חם, אבל לא רותח. אז עושים את זה על אש נמוכה, שהשמן יתחמם נאמר איזה 10 דקות, וכמו שאמרת, לא צריך לשמוע את הצ... אבל צריך לראות בועות קטנות סביב הספינג'. ושלא תגידי שלא לימדתם, אני מראה לך עוד אחד. תראי עוד פעם. את תופסת כדור, כאילו תופסת קבוצה, ועם היד השנייה את פשוט חותכת בעזרת זה, כן. אוקיי? ואז את מגיעה למצב הזה, עושה חור באמצע. כן, ומתחילה... ציפורניים, בולה. לא, גם עם אצבע. ואז בתנועה כזו סיבובית ועדינה, כדי שזה לא ייפול לך בעדינות, כן. פשוט לשמי. אוקיי, שימי לב. כן. תראי איזה מקצוענות. קבוצה, עיגול. יפה. קבוצה, עיגול. יפה. והופה. לא, את רואה? אבל חתכתי.
זה עדיין טוב. נכון. זה לא קרה אסון. נכון. אני יכולה גם לעשות כמו קציצה ואז... לא, כי אז את תורידי לו את הנפח. למה? אני עושה לו נפח חדש. רגע. לא, את צריכה קודם... לא. למה? רגע, עיגול. פה, לא? אבל קודם זה סדרי אותו לעיגול. זה מה שרציתי, כמו קציצה. כן, אבל לא כמו קציצה, זה היה בעדינות. הנה, בעדינות ככה. יופי, כן. זה היה כמו קציצה. זה בצק שאת הפך, את לא רוצה להוציא לו את הנפח, את מבינה? לא. אז פחות לגעת בו. פחות... כאילו הכל צריך להיות בעדינות, את לא יכולה להיות כמו קציצה. כי זה הורס, מה, זה מוריד את כל השמרים, את כל מה שהשתת. כן, יהיה לך כאילו, יהיה לך בגלה. את רוצה את זה? סביר להניח שיהיה לי סביר בגלה, זה נשמע מתאים. עכשיו ככה? לא ככה, לימדתי אותך, אבל יופי, בסדר, לא משנה. אמרת חור, הנה ככה, הייתי אמורה לעשות ככה. תראי, זה יופי, עכשיו מהר, בעדינות. כן. מהר, תראי, יפה. נדיר. רגע, חכי, שאני לא שרף פה. תראי איך הוא טבע המפה. נדיר, עמודה, כל הכבוד. הוא מתאושש. לומר, צריך לעזור, לא? תגידי, תופסת חתיכה, קוטמת, הבנת? ואז אני נשארת אפילו עם הצורה העגולה הזו פה. תורת הבועה, אנחנו לא רוצים שתעבד. ואז מפה פשוט עושה חור. וזהו, זהו, מהממת. איזה יופי, וואי, עכשיו הרגשתי שיצא לי ממש טוב. אני מפחדת להישרף. אני אומרת, זו אני או הספינץ'. אני בוחרת בי. אני מצילה את עצמי! אני גם שורדת. יואו, תארי לך פעם אחד מביאים אותך. תארי לך. יואו, יואו, את מסוגלת? זה גירושים, לשמה. למה? נראה לך שאני באדם רעב, עצבני, עקוץ, ולא יביאו לי לאכול? כן, נראה לי. הרצון לשרוד הוא מעבר להכל. לשרוד במשחק, את כן, אומרת? כן, כי את אומרת, כל הרעב כן. וזה, את אומרת, לא, אני לא רוצה. כי פתאום את רואה בן אדם הכי רעב בעולם, ואז אומרים לו, האוכל או להישאר במשימה. והוא בוחר במשימה, אז את מבינה? ברור. אז בדיוק. לא, זה ברור. זה נראה טוב. אמרת שאת אוהבת החג הזה. אני מאוד מאוד אוהבת את חג חנוכה. בטח, חג האור, נרות, כולם ביחד, שרים. בחוץ קר, בפנים חם. חם בלב, חם בלב, ג'קי. בקיצור, את מדליקה את הנרות? כן. אני רק טובלת בסוכר. את טובלת בסוכר. תראו איזה יופי, ג'קי, טובלת בסוכר, בבקשה. תלמדו איזה יפה זה. אין מה לה, אין מה יש לי עוד, זה הכי קל בעולם. אבל אני רוצה שתברכי איתי ביחד. שיהיה לנו רק אור. רק אור. ושמחה. אמן. ושהאש שלי תוקד עד ביאת המשיח. ושהאש תהיה טובה גם, ברוך. אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו, וציוונו להדליק נר של חנוכה. אמן. ניבון, סוף סוף סוף, חנוכה הוא חג טוב, חנוכה הוא חג טוב. חג שמח. שמח. תודה.